תחת אומנה של מינדי. בעצם היא נמצאת איתי בשנה, בין שנה לשנה וחצי הראשונות של החיים שלה, ואני מאמנת אותה וחושפת אותה לעולם לפני שהיא תתחיל את האימון הספציפי ללהיות כלבת נחייה. וב-7 באוקטובר, כשהתחילה המלחמה, התחלתי לחפש איפה אני יכולה להתנדב או לתרום, וחברנו יחד מספר משפחות אומנה עם הגוף. התחלנו לחפש איפה אנחנו יכולים להתנדב, קצת להפיג את המתח אצל אנשים, להגיע למלונות באזור, גם באזור חיפה וגם באזור חוף הכרמל, ששם נמצאות משפחות מפונים, גם מהדרום וגם מהצפון, שכולנו מרגישים את הלחץ והמועקה מהמצב המלחמה עכשיו, וזה המעט שאנחנו יכולים לעזור קצת ולהקל ולהעלות חיוך קטן על הפנים. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם ילדים, והם לא מרגישים עליהם את החרדה, כמו שכן מרגישים את הרצון שלהם לדבר ולספר קצת, גם על החיים של עצמם, גם על איך הם חווים את הסיטואציה. לחלקם יש כלבים, ואז לפגוש את הכלבים שלנו מאוד עוזר להם, כי הם לא ראו את הכלבים שלהם כבר תקופה. וגם אפילו לדבר על דברים שונים ולהשיח תודה, ותודה לכל המשפחות אומנה שגם הן מתנדבות ועושות מעל ומעבר, בנוסף לחיים האישיים והעבודה והכל, אז גם להם מגיע המון המון תודה. מה שמך רדה? החלמה. ואת החלמה של פרץ? כן, גם לנו זה? יש כלבים בבית שאנחנו דואגים להם, חלקם אצל חברים וחלקם של הבן נמצא בבית ויש מי שדואג ומוציא אותם מדי יום. אבל בגלל זה פה אנחנו עוברים בטיילת ורואים כלבים, אנחנו מבקשים אפשר חיבוק מהכלב? כי אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים את החיבוק הזה של הכלב לעצמנו. זה מחזיר אותנו קצת למקומות רכים ושמחים וגעגוע גם כן לגעגוע למה שאנחנו חווינו בשגרה. עצם העובדה שאתם מסכימים להיות שם, לחיות שם, זה מצדיעה לפנייך. תראה, אנחנו, בוא נאמר ככה, כבר 23 שנים בתוך הדבר הזה. אני, בעלי, מעולם לא עזבנו את העיר בכל הסבבים שהיו, אבל הסבב הזה, כמו שאנחנו מבינים, הוא אחר, בעייתי, והרגשנו צורך שגם כדי להפיג את עצמנו ואת הילדים והנכדים, אנחנו חייבים לצאת. ואמיר כמעט כל יום ישן בסדרות, הולך, חוזר, בא לבקר, אנחנו מדברים, והוא מנסה לסייע כמה שאפשר במקומות שהוא יכול לסייע. כל הכבוד, מעריכים אתכם. תודה, תודה רבה. זאת הקלה של הרביטל. לרומי יש 3 כלבים בבית, והיא מאוד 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 מתגעגעת אליהם. כל יום, לפני השינה רגילה להכניס את הכלבים שלה, היא לא הולכת לישון לפני שהיא מאכילה אותם ומלטפת אותם. זה כיף שבאו ויש הזדמנות ככה קצת להירגע וללטף ולהרגיש את הנורמליות. אז אתם באים קצת לנפוש? כן, כרגע את עושה לשלום, נינוני. כרגע זה לא מקום שאפשר ממש להיות בו. נכון, נכון. זה לא בקטע של לנפוש, אלא בקטע שאנחנו... לנפוש נפשית. כן. אז אני סתיו, אני מקיבוץ ברוך חיל, וככה אנחנו מתארחים פה, פינו את הקיבוץ שלנו לפה, וככה הפעילות הזאת עם הכלבים היא ממש, ממש נחמדה ונעימה, זה באמת ככה קצת שפיות בתוך האי שפיות הזה. ככה זה מרגיע את הילדים, משמח אותם. הילדה שלי ממש נהנית פה. למען האמת מאוד קשה, מי שרגיל להיות בקיבוץ ובשטחים פתוחים, בעצם להביא אותו לתוך בניין סגור, זה ממש קשה. אבל זו התחושה שבאמת לקחו אותנו ממרחבים פתוחים ושטחים פתוחים ובתים פרטיים ועם דשא וגינה למקום סגור. ויש פה כאלה כמוני, שזה פעם ראשונה בעצם שהם חיים בבניין. אנחנו לא רגילים.
אבל בסדר, אין מה לעשות, זה חלק מהמציאות. אז הכלבה היא דרבי, היא כלבה בת שנה וחודש. אז אני באתי לכאן בעצם למלון דן פנורמה, שרק מפונות כל מיני משפחות, מכל מיני יישובים. יש כאן בעצם שתי עמותות שהמטרה שלהם היא להכשיר כלבים שבסופו של דבר יעזבו לעברים להיות כלבי הכפייה שלהם. ובאנו לשמח את הילדים, כמו שאתם רואים, יש פה עמולה מאוד גדולה ומאוד כזה. ונקווה לימים שקטים יותר. מה את מרגישה אז? הילדים מתחברים לכלבים? מאוד, רואים את האושר שלהם ויש להם איזשהו בעצם נחמה. וזהו, זה גם כלבים מאוד חברותיים, אז הם מסתדרים יופי. כן, קודם אחד ליקק אותי ונפלתי. כן.